אני מחזיקה ביחד שלושה חוטים של צמר מסוג סופר סופט. זה צמר שמתאים לסריגה לילדים. אני מתחילה בטבעת הקסם, אני משאירה קצה של החוטים משהו כמו 20 סנטימטר, כדי שלא תברח לי, לא יברח לי הקצה של הטבעת. אני סורגת עם האצבעות את טבעת הקסם בדיוק כמו שסורגים עם הסריגה רגילה. אני לוקחת את האצבע, נכנסת פה מתחת, משחילה את האצבע בשביל שהיא תעמוד ממש מתחת ללולאה הימנית על האגודל. עכשיו עם האצבע אני אמשוך את הלולאה השמאלית מתחת ואני אסובב. נוצר לי 8. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לסרוג עין שרשרת. אני אפתח קצת את הלולאה בשביל שהאגודל יוכל להיכנס, ואני אתפוס את החוט שאני סורגת איתו, ואני אצור עין שרשרת. עכשיו אפשר לשחרר את האגודל מהאחיזה של הטבעת, ואפשר לפתוח את הטבעת, כדי שנוכל לסרוג בחופשיות לתוך הטבעת, 4 תפרים של חצאי עמוד. את החצאי עמוד אני סורגת עם האצבע, אבל אני מבצעת בדיוק את אותן פעולות שעושים עם המסרגה. אני נכנסת עם האצבע שלי לתוך הטבעת, מלפפת חוט על האצבע ומושכת לולאה. יש לי שתי לולאות על האצבע. עכשיו אני רוצה להכניס את האגודל שלי לשתי הלולאות, כדי שאני אוכל לתפוס את החוט שאני סורגת איתו, ואיתו אני אסגור את שתי הלולאות. יצרתי את החצי עמוד הראשון לתוך טבעת הקסם. אני אחזור על הפעולה הזו עוד 3 פעמים. נכנסת עם האצבע לתוך הטבעת, מושכת החוץ החוט, יש לי שתי לולאות על האצבע, אני אכניס אגודל ואני אמשוך חוט כדי לסגור את שתי הלולאות על האגודל לתפר של חצי עמוד. שוב נכנסים עם האצבע לתוך הטבעת, מושכים החוצה חוט, מכניסים את האגודל, תופסים את החוט שסורגים איתו וסוגרים את שתי הלולאות. יש לי עוד חצי עמוד אחד לסרוג עם האצבע. אני נכנסת, מושכת חוט, מכניסה אגודל, תופסת חוט, סגרתי חצי עמוד רביעי. תסרגו בצורה רופפת כדי שלא תהיה לכם בעיה להכניס את האצבעות פנימה. עכשיו אני רוצה לסגור את טבעת הקסם על ידי המשיכה של החוט הקצר, אבל לא לסגור אותה בצורה אדוקה, להשאיר אותה רופפת בצורה כזו. כדי לסגור את העיגול הראשון של הכובע, אני נכנסת עם האצבע מתחת לראש של חצי עמוד הראשון שסרגתי לתוך טבעת הקסם. אני אפתח אותו, אני נעזרת ביד השנייה בשביל להכניס פנימה את האגודל, ואני מושכת פנימה חוט. סרגתי עין שטוחה. עכשיו אני אסרוג עוד עין שרשרת, אני מכניסה את האגודל, מושכת את החוט שאני סורגת איתו. יש לי את העיגול הראשון בשביל לסרוג את הכובע. נעבור לסיבוב השני. עכשיו אני רוצה להתרחב. יש לי 4 ראשים לסרוג אליהם. לכל ראש אני אסרוג 2 תפרים של חצי עמוד. אני נכנסת עם האצבע מתחת לראש הראשון, היכן שסרגתי עין שטוחה. אני מושכת חוט וסוגרת תפר של חצי עמוד. אני אסרוג שוב באותו המקום חצי עמוד. יש לי עכשיו במקום ראש אחד 2 ראשים באותו התפר. הרחבתי בסיבוב השני בתפר אחד. סך הכל בסוף הסיבוב צריכים להיות 8 ראשים. אני נכנסת מתחת לראש הבא עם האצבע, מלפפת חוט, מושכת לולאה, מסיימת חצי עמוד.
סורגת לאותו הראש עוד חצי עמוד. עוברת לראש השלישי, גם לתוכו שני תפרים של חצי עמוד. חצי עמוד ראשון, חצי עמוד שני. ולתוך הראש האחרון, הרביעי, חצי עמוד ראשון, חצי עמוד שני. עכשיו אני אסגור את הסיבוב השני בעין שטוחה. אני נכנסת עם האצבע מתחת לראש של התפר הראשון שסרגתי, מושכת את החוט דרכו ודרך הלולאה שעל אצבע. בסוף הסיבוב השני צריכים להיות לכם 8 ראשים לסרוג אליהם בסיבוב השלישי. בתחילת הסיבוב השלישי אני סורגת עין שרשרת. לראש הראשון אני סורגת חצי עמוד אחד, ובראש השני אני סורגת שני תפרים של חצי עמוד לאותו המקום, לאותו הראש. בראש השלישי אני סורגת תפר אחד של חצי עמוד, בראש הרביעי הרחבה, שני תפרים של חצי עמוד. בראש החמישי פעם אחת תפר אחד של חצי עמוד, בראש השישי שני תפרים באותו המקום, הרחבה נוספת. בראש השביעי תפר אחד, ולתוך הראש השמיני שני תפרים של חצי עמוד, ואחד, שתיים. ואני סוגרת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הראש מהחצי עמוד הראשון מתחילת הסיבוב. אני מכניסה אצבע פנימה, מושכת חוט ומושכת חוט דרך הלולאה שהייתה על האצבע. בסיבוב הזה יש 12 ראשים להיכנס אליהם. מתחילים גם את הסיבוב וכל סיבוב שאחריו בעין שרשרת. עכשיו לתוך שני הראשים הראשונים אני אסרוג חצי עמוד בודד, ולתוך הראש השלישי אני ארחיב, אסרוג שני תפרים. ואני אחזור על הפעולה הזאת עד שאני אגיע חזרה פה לסוף הסיבוב. אז אני סורגת באותו המקום שיצרתי את עין השרשרת. אני סורגת חצי עמוד ראשון, אני עוברת לראש הבא, סורגת עוד חצי עמוד בודד. לתוך הראש השלישי אני סורגת פעמיים תפר של חצי עמוד. שוב אני חוזרת על הסריה. 1, 1, 2. חצי עמוד פעם אחת. פעם שנייה שזה חצי עמוד פעם אחת. ולתוך הראש השלישי אני סורגת שני תפרים של חצי עמוד לאותו הראש. שוב. חצי עמוד בודד, שוב חצי עמוד בודד, שני תפרים לאותו הראש, הרחבה. אני חוזרת שוב על הסריה, 1, 1, 2. חצי עמוד בודד, חצי עמוד בודד וזוג. הגעתי שוב לתחילת הסיבוב. אני סורגת עין שטוחה לתוך הראש של התפר הראשון מתחילת הסיבוב.
לסיבוב החמישי אני סורגת עין שרשרת. הקפיצות יהיו עכשיו כל שלושה ראשים, אני ארחיב לזוג, זאת אומרת חצי עמוד בודד, חצי עמוד בודד, חצי עמוד בודד, ולתוך הראש הרביעי אני סורגת זוג. אז לאותו המקום שבו סרגתי עין שרשרת, אני סורגת חצי עמוד, עוברת לראש הבא וסורגת חצי עמוד, עוברת לראש השלישי וסורגת חצי עמוד, ובתוך הראש הרביעי אני סורגת לאותו הראש שני תפרים של חצי עמוד. תמשיכו בסריה הזאת, שלושה בודדים וזוג ברביעי, וניפגש בסוף הסיבוב. סיימתי את הסיבוב, יש לי עכשיו 20 תפרים לסרוג אליהם. השלב הבא הוא עין שרשרת, כמו בתחילת כל סיבוב, ולתוך ארבעת הראשים הבאים סורגים חצי עמוד בודד, ובחמישי סורגים זוג. וזו הסריה שחוזרים עליה, הסדרה שחוזרים עליה, עד שמגיעים פה חזרה לעין השרשרת. אז לאותו המקום שבו סרגתי עין שרשרת, לאותו הראש, אני סורגת חצי עמוד בודד, עוברת לחצי עמוד בודד שני, חצי עמוד בודד שלישי, חצי עמוד בודד רביעי, ולתוך הראש החמישי אני סורגת הרחבה, אני סורגת זוג תפרים לאותו הראש. תמשיכו בצורה הזו עד סוף הסיבוב ותסגרו בעין שטוחה כדי להמשיך לסיבוב הבא. בסוף הסיבוב הגעתי לקוטר של 23 סנטימטר. עכשיו אני אפסיק להרחיב ואני אתחיל לבנות את הגובה של הכובע. אם קשה לכם לזהות את העין שרשרת שמסמלת את סוף העין שטוחה, שמסמלת את סוף הסיבוב, היא פשוט היחידה שמסובבת משמאל ימין כלפינו, כל שאר הלולאות מסובבות לכיוון השני. אם אתם לא מזהים את התפרים, אתם יכולים להשתמש בסמן. לוקחים חתיכה של חוט, שמים אותו בתחילת הסיבוב, מניחים אותו פשוט לפני שסורגים את החצי עמוד הראשון, ואז כשתגיעו לסמן תדעו שהגעתם לסוף הסיבוב. אני בשלב הזה לא רוצה להרחיב יותר, עד עכשיו עסקתי בהרחבה של תפרים בשביל להגיע לקוטר שיתאים לראש שלי שישב בצורה רופפת. זה השלב שאפשר או לוותר על הסיבוב הזה בשביל שהקוטר יהיה קטן יותר, או כמובן להגדיל. עכשיו למשך חמישה או שישה סיבובים, כמה שאתם רוצים, פשוט בלי הרחבה ובלי ספירה, אתם כל הזמן סורגים חצי עמוד עד שאתם מקבלים את הגובה של הכובע. אתם יכולים מסיבוב לסיבוב להזיז את הסמן ותוך כדי לספור כמה סיבובים סרגתם, או שאתם יכולים להשאיר את הסמן במקום ואז פשוט לספור מהסמן עד לנקודה שאתם נמצאים בה כדי לדעת כמה סיבובים סרגתם. אז תסרגו עוד חמישה או שישה סיבובים וניפגש בהמשך, ואני אראה לכם איך לצמצם את ההיקף של הכובע כך שישב בצורה נוחה על הראש. אני סרגתי חמישה סיבובים, הכובע מספיק גדול. עכשיו הסיבוב הבא יהיה לצמצם כאן את ההיקף של התפרים כדי שזה ישב טוב על הראש. אז אני אעביר את הסמן מהנקודה שבה התחלתי להגדיל את הגובה של הכובע לכאן, לנקודה שבה אני מתחילה לצמצם. אני מעבירה את הסמן לתחילת הסיבוב, שאני אדע היכן התחלתי לצמצם. אני סורגת עין שרשרת אחת לתחילת הסיבוב, וחצי עמוד לתוך הראש הבא, שוב חצי עמוד
לתוך הראש הבא. ועכשיו אני מצמצמת שני תפרים לאחד. אני נכנסת מתחת לראש הבא ומושכת חוט. נכנסת שוב מתחת לראש הבא ומושכת חוט. יש לי שלוש לולאות. אני מכניסה את האגודל וסוגרת את כל שלוש הלולאות יחד. צמצמתי שני ראשים לראש אחד. שוב, חצי עמוד בודד פעם ראשונה. חצי עמוד בודד פעם שנייה. וצמצום של שני ראשים לראש אחד. נכנסת מושכת חוט פעם ראשונה. נכנסת מושכת חוט פעם שנייה. וסוגרת את כל שלוש הלולאות שהיו לי על האצבע לראש אחד. ממשיכה. חצי עמוד אחד. חצי עמוד בודד שני. וצמצום של שני ראשים לראש אחד. אחד. אחד וצמצום. תמשיכו ככה עד סוף הסיבוב. סיימתי את הסיבוב הראשון של הצמצומים. הצמצום האחרון יצא לי קצת אחרי הסמן, זה בסדר. זה לא משנה אם יוצאים לכם יותר תפרים, פחות תפרים, שהם מזייפים בתפר 2, לא שמים לב. עכשיו אני חוזרת בדיוק על אותו סיבוב שוב. אני סורגת חצי עמוד פעם אחת, חצי עמוד פעם שנייה, וצמצום. תמשיכו בפעולה הזו עד שהכובע ישב לכם טוב על הראש. עכשיו, אם אתם לא רוצים ש... הרי כל סיבוב מוסיף גובה לכובע. אם אתם לא רוצים שהכובע יהיה גדול כמו שאני סורגת אותו, מאוד מאוד גדול, כי זה הסגנון שאני פשוט אוהבת, אז תצמצמו לעתים יותר קרובות. למשל, תסרגו חצי עמוד וצמצום וחצי עמוד וצמצום לאורך השורה צמצומים. או שאפילו צמצום לאורך כל הסיבוב עצמו. בדיוק כמו שסורגים חצי עמוד ברוורס עם הסריגה רגילה, אני חוזרת על אותן פעולות רק עם האצבע. במקום לסרוג מימין לשמאל, אני סורגת משמאל לימין. אני לוקחת את האצבע, מכניסה אותה מתחת לראש, ראש אחד אחורה ברוורס. אני מושכת את החוט שאני סורגת איתו, ומסיימת סריגה של חצי עמוד. מושכת קצת לולאה שהיד שלי תוכל להכניס את האצבע לראש אחד אחורה בלי בעיה. אני מושכת חוט ומסיימת חצי עמוד. נכנסת אחורה, מושכת חוט. אם אתם רוצים לראות בדיוק איך סורגים חצי עמוד ברוורס, תיכנסו לאתר שלי. יש בתוך הערוץ כפתור שמקשר ישירות לאתר, שם יש אינדקס מלא בתפרים פופולריים, ואני מסבירה בצורה מאוד איטית ומדויקת איך סורגים כל אחד. יכול להיות שתלמדו שם דברים חדשים שאני לא מפרסמת ביוטיוב. נכנסת אחורה, מושכת חוט, סוגרת חצי עמוד. וככה אני מסיימת את הסריגה של הכובע. זה האפקט שמתקבל, גלים כאלה. והגעתי להתחלה, אני סורגת עין שטוחה. אתם יכולים לסרוג עדיין שרשרת, כל הסריגה הזאת מאוד רופפת, אז לא יזיק חיזוק.
לחתוך את הקצה, למשוך את החוט החוצה, כמה מתיחות בשביל לפתוח את הפתח של הכובע. הכובע יצא ענק כמו שאני אוהבת, הרוחב שלו הוא 30, הגובה שלו הוא 23. אם אתם רוצים כובע קטן, פשוט אל תרחיבו עד 6, תרחיבו משהו כמו 4 או 5 סיבובים. גם כאן אל תגביעו את הכובע יותר מדי, ויצא לכם כובע שיושב בדיוק על הראש. סריגה מענק.